ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. אנחנו יודעים בזיגין עשה יצחק אבינו את העקידה. אבן עזרא אמר מסתבר שהיה בגיל 5 או בין 5 ל-10, שאם לא כן, אם היה גדול קצת, אז הוא משבח את אברהם, נשא את אברהם. ויצחק הגיע לו יותר 7, שהוא גדול, יכול לברוח מאביו. הוא קיבל עליו את הדין. אביו מבוגר ממנו ב100 שנה. הוא בן 20, 30, ואביו בן 120. אברהם, מה אתה עושה לי? אסור. אבל חכמים רמזו את זה. אמרו, כבריך ברכך, אחת לאב ואחת לבן. ואמרו גם כן, שאברהם אבינו חינך את בנו כל כך טוב, שהבן לא יכול להמרות את פי אביו. שמעתי פעם חידוש מהרב סובן, סמא דברי המפרשים. אמר, ויאמר יצחק לאברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר הנני האיש והעשים עשה לעולם. מה זה אבי, הנני בני, הנני האיש והעשים? ויאמר אבי, הנני האיש והעשים, אבי, אבא, איפה עשה? אמר ככה, הליצנים אמרו מאבי מלך נתעברה שרה, כי בפרשה שעברה סיפורה לאבי מלך מיד, כי עשור עשר השם ושם פקד את שרה, אז הם דרשו סמוכים. אמרו, מי אמר שיצחק הזה? זה הבן של אברהם, לא יכול להיות. זה סתם הבן של אבי מלך. תמיד הייתי לקשה על הליצנות הזאת. מה הבעיה? שזה מאברהם. על אברהם לפני כן הולדתי ישמעאל, אז מה הבעיה? שרה באה כולה בשרה, שרה היה אחרה. אז שרה ילדה, נגמר הסיפור. כך ראיתי והגעו את הראשי שער מדרש רבה, שהביא משם רופא אחד ערבי, קדמון, שמו אבן סינה. פעם ראיתי שהרופא הזה הוא היה יהודי שהתאסלם בכוח. לכן קרא עצמו אבן סינה, אבן סיני, שיזכור שהוא מזרע ישראל. אז הרופא חשוב, שהרמב״ם ואחרים מצטמחים עליו. הרופאים היוונים הקדמונים, אחרים היפוקרטס וגלינוס. היפוקרטס, היפוקרט, יש עד היום שבועת היפוקרט. שהרופא גומר, מקבל את התעודה שלו, משפיע עם אותו שבועה מיוחדת. שיסתכל על האדם שהוא אדם, כאדם. לא, זה אויב שלי, זה חבר שלי, זה מהדת שלי, מהקהילה שלי, מהעדה שלי, אין דבר כזה, שבועת היפוקרטס. יש שבועה כזאת, מייחסים אותה לרמב״ם. תן לי להסתכל על האדם. גלינוס, גם כן רופא אחריו, לפניהם היו מרפאים בלחשים ודמיונות, אז אמרו, כל דבר תבדוק אותו. אבן סינה חי לפני 1,200 שנה בערך. מה כותב אבן סינה? שלפעמים האישה הזאת לא יכולה ללדת מהבעל הזה. והבעל הזה לא יכול ללדת מהאישה הזאת. אם האישה תיקח מישהו אחר, והבעל ייקח אישה אחרת, יכולים להביא ילדים. אז לכן זה הליצנות שלהם. ויכול להיות ברוך הוא יכחיש את זה, שפנים של יצחק דומים בדיוק לאברהם. עכשיו, ויאמר יצחק לאברהם אבי, ויאמר אבי, נכון אתה אבי, אבל אם אתה הולך לשחוט אותי, אז אני יוכיחו מכאן שאתה לא אבא שלי. יש אבא שהשחט את בנו? לא יעלה על הדעת. ויאמר הנני בני, אדרבה, מכאן ראה שאתה בני. אם אתה לא בני, היית שומע לי, היית בורח. מישהו אחר נותן מכות לאביהם, אתה רואה, הורג אותי, מה קרה לך? אבל בגלל שאתה בני, אתה שומע לי. ויש פירוש אחר של הזוהר, כתוב בלשון נסתרת. ומפרשים לא תמיד בני את הזוהר, דברים פשוטים מאוד. הזוהר אומר, ויאמר אבי, אתה מדעת החסד, מה קרה לך, איך אתה עושה דבר כזה? אומר, הנני בני עכשיו, אני גבורה, כמו הבן שלי, הנני בני. אתה מדעת גבורה, אני מדעת גבורה עכשיו. כמובן, כל אלה לא פשט, פשט הוא השאלה הבאה, היא עשי לעולם. עכשיו דעת בן עזרא נחשב בדעת יחיד. ראשי כותב שיצחק היה בן 37. איך לומדים את זה? מיד אחרי לכת יצחק, היו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. שרה ילדה את יצחק בגיל 90, אז תוריד 90 מ-127, 21, שיצחק היה ב-37. לפי זה, חייבנו בארץ שרבקה נולדה באותה תקופה. כי בין העקידה ובין יחיי שרה, יש קטע של רבקה, ובתו יהיה לי ילדת רבקה.
אתמול שמתי לב, ילדה מלקחה מהבנים נחור אחיך, תעוס בחורו, ידבו זכיר, תחימה לבי ארם, את כסד התחזו. מה זה חזו? תראו, תראו. זה בן חמישי שלה, מתפארת בו, תראו, תראו את הבן הזה. יש דוגמה כזאת, ראובן. פסוק אומר, קרא השם בעוני, כלומר הוא אומר, ראום הבן ביני לבן חמי, אז ראובן, תראו את הבן, תראו, ילדתי בן. במיוחד שזה היה התחרות בינה ובין רחל, ולאה ראשונה, ראובן. ויש עוד דוגמה, ופילח שהוא שמה ראומה. ראומה אני, הייתי גם מטבח, ותגחם, תחת, מעכה, חזק ברוך. הגברת מלכה הביאה שמונה בנים, וראומה הביאה ארבעה ילדים, וכולם הלכו בתוהו, חוץ מדבר אחד. ובתוהי לילדת רבקה. ושם כל הפסוק נכתב בשביל ההודעה הזאת, בתוהי לילדת רבקה. זה דבר אחד שלא יכולתי להבין. עוז בחור בוז אחר. לא ליד בן, קוראים בוז, איזה בוז זה? מה זה, מה השם הזה? אולי יש איזה משמעות אחרת בוז, אני יודע. יש שם יחזקאל בן בוזי הכהן. חיים אומרים בוזי, יש שם בזה תעשו על דברי תורה. אבל זה בוז, זה גוי. מה זה בוז? לא ידע. עכשיו, כיוון שסיפור של רבקה מופיע בין עקידה ובין החזרה, והעקידה לפי מה שאמרנו ב-37, כן, רבקה הייתה בת 3 שנים. בשעה שנעשה אותה יצחק, הייתה בת 3. יש בגמרא בן אדם עם ה', מטרונית אחת שאלה, חלת הנאה, אולי רבי יוסי. אמרה לו, בין כמה אישה מתעברת ויולדת, בין כמה אישה יכולה להינשא? אמר בת 3. אמרה, אני נשאתי בגיל 6, וילדתי בגיל 7. אמרה, איך זה יכול להיות? אמרו, הנוכרים, בשר חמורים בשרם, יולדת בגיל 7. אבל היא נשאה בגיל 6. חבל על 3 שנים שאיבדתי בבית הבא. איזה משוגעת, רצתה להתחתן בגיל 3. שאלה עבדין, רבקה בת 3, רבקה הייתה בת 3. מה ראיה לזה? הוא השליח עוד רבקה, חותמת מי נקטע. ילדה בת 3, הולכת להתחתן, והמלכת איתה. מה עושה מנכת? מה עושה ממנה? לפעמים, שמעה לחלב, הולכת למנכת, מנכת, אפשר קצת חלב. אבל יש דעה אחרת. דעה הזאת לא מפורסמת. ראשי לא הביא אותה, כי יש נוסחאות שונות בסדר העולם. התוספות הביאו אותה. ועמוד סמכאלף אומרים שבעקידה יצחק היה בן 26. איך הגיעו לזה? יש ראשי לפני העקידה. ויגור אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. מה זה ימים רבים? תורה לא אמרה כמה. אמרו לפני כן גר אברהם בחברון 25 שנה. חשבון מדויק. ב5 שנים, 70 שנה בסתום מחרן. ועד שהגעו אל אברהם, ויש בירון עם רשת בחברון. ושם היה עד גיל 100. נולד ליצחק, עבר למקום של אבי מלך. הוא היה עולם בארץ פלשתין, איפה שגר אבי מלך, ימים רבים. הפסוק לא בא לסתום, בא לפרש. אז זה 25, ימים רבים 26. זאת אומרת, יצחק היה בן 26. עקידה הייתה שיצחק בן 26, ואז נולדה רבקה. כשנולדה רבקה ויצחק נשא בגיל 40, רבקה הייתה בת 14. 14, זה סביר, זה סביר. והסיעת גם לזה. זה בעיה שכל הפירושים נכונים, לא תוכל הפעם להכריע. כתוב, ונערה טובת מראה מאוד, בתולה ויש לי ידעה. תינוקת בת 3, זה חידוש גדול. בתולה ויש לי ידעה, ילדה בת 3, הסתכל עליה. בת 14, יש טעם לומר את זה. כי היום מתחתנים בגיל קטן מאוד, יש בגיל מצרה. אז ככה, ישנם שתי דעות, 14 ו-3. שרה אמנו, לפי המדרש הראשון, שמע את הבשורה של עקידת יצחק, התעלפה. התחיל לאז סרטן ולביל אותה. הסרטן לא נותן לו חלף אחד. אין אחד בעולם שאפשר לומר שהשם הניח לו. היה פעם איזה חובר קטנה, תפיסה בלבורנו לפני 150 שנה, משהו כזה, שם מגילת אסתר. מה עשו בשמה אמר? לא זוכר מי כתב אותו. בסדר קושטא, או בן המוזק, או מישהו אחר. אומר, בעולם חסר עושר. חסר עושר. אף אחד אין עושר. העושר האמיתי הוא, אם אדם לומד תורה מחיים מסוות, זה עושר. מה העושר? אתה לומד תורה. האם לא הלך לך לאיבוד? למדת בו. למדת כמה דפים גמרא. למדת איזה הלכות. הכשרת את מוחך. זה נקרא עושר. אתה עושה טובה למישהו, מסעת אדם עני.
כי תראה ערום יחסיתו, וצריך הרי תתעלם. יעני הזה, נתת לו חיים, אבל השמחה של הנותן יותר גדולה מהשמחה של העני. זה, בדוק הוא נושא. יעני אומר תודה, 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 אבל בכל זאת מרגיש. סלחת אל הבריאות, אתה שנתת לו וראית את פניו מהירים, זה נפלא. אין עושר בעולם. משה רבנו, איזה מעלות הגיע? אז זהו, לא תביאו את הקהל הזה לארץ שנשבעתי להם. זהו, נשאר כאן. אברהם אבינו, מאושר, בסוף ימיו ראה עשיו לא בסדר. אז כאן, לפי הדעה של 3 שנים, בא השטן ואמר, השרה את יודעת, איפה לקח אותו אברהם? איפה לקח את יצחק? ביניך חדיך אשר אהבת. אמר, לקח אותו ללמוד. הוא אמר לי, גדל ולא למד עבודת שחק. זה בפיות של ראש השנה, גדל, 37 בגמטריה, גדל ולא למד, אמר מסכנה אומללה, איזה גדל ולא למד, אל מכח את הבן שלו לכותב בגיל 37, לא יכול להיות, לא כך, הלך לשחוט אותו, אז הייתה בסער גדול, הייתה בוכה וכולי וכולי, בסוף, מה מראה, עבר אצלה, לא קרה כלום, קרה כלום, ברגע האחרון, בא מלך המורד שלח את גנר, איזה יופי, אז היא קיבלה הפוך. כי הוא מקבל בשורה טובה בבת אחת, זה מסוכן. יש פסוק נפלא ומשלה. מים קרים על נפש עייפה, ושמועה טובה מארץ מרחק. כולם מבינים, זה לשבע. אדם נפשו עייפה, עשרים מים, מקבל מים קרים, תחת רוח, איזה יופי. שהכל נהיה בדברו. כן, ושמועה טובה אותו דבר. לא, זה לא ככה. אדם שהוא עייף, אל תתן לו מים קרים, זה מסוכן. זה עשו לו מים בריאות, מעשים ידועים. תחכה, אם אדם רס, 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 לא תביא לי מים. תשב, תשב, תרגע, משנה, תרגע, תרגע, שתי. טיפה אחר, טיפה אחר. שמועה טובה מארץ מרחק, אותו דבר. אתה לא קיבלת שמועה על חבר שלך, על ידיד שלך, על קרוב שלך, שנים. הוא אומר לך, אתה יודע, עובד לגיעה, לגיעה. שני מסוכנים. השרה קיבלה את השמועה, נפטרה. לכן אברהם חוזר מהעקידה, קבל את הבשורה הזאת. יש קצת חשייה על זה. מה החשייה? לפני כתוב יש אברהם באר שבע. ושרה נפטרה בקריית ארבע. הלך לבאר שבע ושם שמע ואחר כך הלך. צריך לדרש ככה. ויבוא אברהם, יבוא אברהם באר שבע. יש פירוש כזה. בכל אופן התורה כל כך החשיבה את שרה. לפני כן נאמר, כל השאלה אומר לך שרה שמע בקולה. עכשיו התורה אומרת, בזיג נפטרה שרה. והקבורה שלה, כל הטקסט הזה, אברהם אומר, אברהם אומר ככה, לא נאמר ככה, לא ברבך, לא ברחל, רחל, יש שם מקום קבורתה, מסיר קבורת רחל עד היום, אבל חוס ושרה ורחל, לא נזכר כלום. מתי נפטרה רבך? באיזה גיל? לא ידוע, יש שתי דעות. מתי נפטרה לאה? באיזה גיל? לא ידוע. בת כמה הייתה רחל כשנפטרה? לא ידוע. יש בסדר העולם, רחל בת 36, ולאבת 45, אבל שרה, כאן כל הפרטים, שרה הייתה מיוחדת, עליה נבואה חזקה מאוד. כל אשר תאמר אליך, שרה שמע בקולה. שרה ידעה מה שקורה היום, שהערבים כולם עושים לנו שרות. מגרש, האמה הזאת את בינה, אלכו כולם, כאילו ירש מן האמה הזאת עם בני מסחר, שיכול להם כל המדינות שלהם, שם 20 מדינות, 20 מדינות. אחר כך נאמר, וגם את בן האמה לגוי אסימנו. פעם שאלתי מישהו, תגיד לי כמה מדינות יש לערבים? 19, 20, גוי, לגוי הסימנו, סימנתי לגוי גדול, יש להם בחריין, יש להם כווית, יש להם דובאי, יש להם תונס, יש להם אלג'יר, יש להם מצרים, יש להם לבנון, יש להם עיראק, זה רשימה, יש 19 מדינות, יש להם הרבה תורה בדיוק, לגוי הסימנו, לגוי גדול, אבל כאן לא ירש, לא ירש, זה מה שכתוב, אבל רשימה בכולה, שרה את הנביאה. פסוק מונה לה את השנים שלה, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. במקום אחר נאמר, מגלת אסתר, 7, 20, 100 מדינה, זהו. אם שמה מדינות גדולות וענקיות, פסוק מונה אותן בסקירה אחת. למה קרמו לי שרה, 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים. רבותינו דרשו, אמרו בת 100 כבת 20. כמו שבת 20 אין לה חטא, כי בשם לא מענישים רק מגיל 20 ומעלה, פה מענישים מגיל 13. שוטרי אדם אחרי על מעשה. אמר לי מישהו שפרופסור אחד באמריקה גילה שמגיל 13 כל התאים של המוח מתחברים ביחד. ולבת מגיל 12, מפליא.
זה אמר הרב אלוף. אמר נתגלה לפני כמה שנים. אמר לי, יש טעים. שהתינוק נולד, יש נטיפת שכל, אבל לא, לא לגמרי. תינוק מחכה. אמא אמרת, מה? הוא נכנס לדרך. אחר כך מתחילים לומר מילים. מילים משובשות, אבל אין דבר. לאט לאט. ומתחיל להבין שיש קשר בין הדברים. כשמגיע הנער 13 והנער גיל 12, מתחילים לחשוב כמו גדולים. לכן אנשים על מעשים. אומנם ההלכה עד שיבואו שתי שערות, זה ההלכה. אבל יש חזקה דרבה. מגיע לכלל שנותם, סתם מייבי. בשמיים אנשים הלכים מגיל 10. וזה מסביר בהרשה, למה כל פעם כתוב בגמרא, הייתיו לאליהו, ונתנו לו 60 פולסי דנורה, כשגילה את הסוד רבנו הקדוש, אשתיכה רבי חיה והבנים שלו, הם התפללו, יביאו את המשיח. עשה ככה, פתאום היה רעש גדול, מי גילה את זה? הביאו את אליהו הנביא, נתנו לו 60 פולסי דנורה. למה 60 מלכות? אמר, כי כאן, מענישים גיל 13. 13 כפול 3, 39 מלכויות. בשמיים גיל 20. 20 כפול 3, 60. עשרה, כי הייתה בת 100, לא היה לה שום עוונות. מה זה שום עוונות? מה זה עוונות? אישה יכולה להחטיא, יכולה להכשיל, יכולה. עשרה אם הייתה צדיקת. 100 שנה, כבת 20, אין לה עוונות. ו-20 שנה ו-7 שנים, כשהייתה בת 20, הייתה יפה כמו בת 7. ככה הרי שאומר, בת 20 כבת 7 ליופי. הרב עובדיה לא שם, לפני 40 שנה. מה שאני זוכר, הכל מלפני 40 שנה. ככה לא זכיתי להיות. רק פעם שומע חסי שמיעה. אמר, מה יותר יפה? בת 20 יותר יפה. רשום הפוך. בת כ' כבת 7 ליופי. אדרבה, זה אומר הפוך. אמר, היופי של בת 7 זה יופי טבעי. זה לא יופי מעושה. אמר, בת 20 יכולה להיות קורה. אבל שמה שבע פה, שבע שם, זהו. פעם אחת חלה באוטובוס, בא אדם זקן, לא קם לפניה, לא עשה, לא היה מקום לשבת, שיעמוד. קבעה אישה, אישה הייתה מאופרת, אז הוא קם, גברת. אמר אותו זקן, פני שבע לא תקום, פני שבע תקום, תקום פני שבע, אתה שבוע אתה. ואומר, גמרא בסוטה קווית אומרת, זהיר מסבועין, כל מזויף, כל שקר. ואילו בת שבע, אין לה שבע, שבע פשטות, החין שלה זה חין מן מעלה. בת 20, שרה הייתה יפה בלי שבעין, כמו בת שבע. כל כך אוהב פירוש הזה. שני חיי שרה, כולם שווים לטובה. יש פה עוד רמז, החיים של האדם כשיש לו ילדים. שרה עד גיל 90 לא היה לה ילדים. מגיל 90 עד גיל 127, 37 שנים חייתה עם ישחק בנה. תשמי חייתו, לכן ויהיו חיי שרה. והיא עולה 37. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון. למה קוראים לקריית ארבע? יש שני פירושים בראשי. פירוש אחד, היו שם ארבעה ענקים. שלושה ידועים לנו, אחימן, שישי ותלמי, ואביהם. אז זה ארבעה. ופירוש אחר, שם קיבלו ארבעה זוגות. אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. ככה כתוב, שם קברתי את לאה. אבל שני פירושים קשים. אם פירוש הראשון, ארבעה ענכים, זה זכר, למה כתוב ארבעה, ארבעה לשון נקבה. פירוש שני גם כן הייתה קשייה. ויותר מזה, עכשיו שרה מתחילה, לפניה יש אברהם, אדם וחווה. איך פתאום לעסוק בארבעה זוגות על שם העתיד? יש פירוש אחר שהוא הכי פשוט. אמרו אותו הרד"ק והגר"א, ואולי גם ראשי יהושע פרק ט'. שם כתוב פסוק נפלא. ושם חברון לפנים קריית ארבע. האדם הגדול בענקים הוא, מי זה האדם הגדול בענקים? רגילים לפרש זה אברהם אבינו, גדול בענקים. אבל הפשט הוא לא כך. ארבע זה שמו של האדם הגדול בענקים. זה אבא של אחימן, שישי ותלמי. לכן מקום אחר כתוב, שם אחימן, שישי ותלמי, ילידי הענק, וזה ענק זה ארבע. ולמה אתה רואה מתקראת ארבע? כי פרשה של הנכד כבר מת. אבל כאן מדובר שבחייו של ארבע, אתה מוצרה בקריאת ארבע. מה זו קריאת ארבע? בזמן התורה כבר לא קוראים לה קריאת ארבע. קריאת ארבע היא חברון. כל פעם שהתורה אומרת היא והוא, פירושו השם השתנה. והיא בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. למה? כי יש הרבה בשם אחשוורוש.
ברשימה של מלכי פרס יש כל מיני שמות. יש קטרקסס, יש ארתחשסטה, שנקרא גם אחשוורוש. יש לפחות 3-4 בשם זה. ואם אחשוורוש, איזה אחשוורוש? הוא אחשוורוש המולך מאוד בעד כוש. והמן נאמר, פלפור הוא הגורל. מה זה הוא הגורל? פלפור, פור זה לא מילה בעברית, פור זה בפרסית. זאת אומרת, אתה יודע מה זה פור? הוא הגורל. גורל בלשון שלה. ולמה הפסוק לא אמר ישר פיל גורל? כי עתיד אומר, קראו אליהם האלה פורים על שם הפור. אם לא יקדים מההתחלה שפיל פור, אתה לא מבין. פורים על שם הגורל, מה הקשר? כלומר ככה. עד כאן קריאת ארבעה שהייתה ידועה פעם בשם קריאת ארבעה. בזמן משה רבנו היא חברון המוכרת היום. ויבוא אברהם לספוד את שרה ולבכותה. כף קטנה. יש כמה פירושים, פירוש הרב עובדיה אומר, אמר פעם בפטירת אשתו נדמה. אמר, הכף קטנה. כי אברהם לא רצה לבכות. למה? הוא ראה אותה בגן עדן שמחה, עם חווה אשתו של אדם, עם אשתו של חנוך, כל סטחניות. אבל מה לבוכה? שמחה שמה. אבל חייב לבכות כלפי העולם. כאילו הוא בוכה, אבל למעשה טוב להשמה מאשר כאן. היה מעשה בבא בסאלי, אחיו רבי יצחק בחסרה, שמו בבא חכי, אבא של אהרון בחסרה, לא מזמן היה ראיון איתו, גיל 80 פלוס, כתב עליו המראיין, אמר דעתו סלולה, כאדם צעיר, זוכר כל הפרטים, פרטים פרטים, כל מיני דבר. אמר שהוא היה ממש בעל מופת, אנחנו לא ידענו עליו. יודעים שהוא רב רמלי בלונד, הוא תלמיד חכם. נפטר בתאונה, לא עלי, לא. אבל הוא אומר, פעם באה אליו אישה, המילד חולה. חולה, חולה, שותף, זה אמר. אמר לו, אני משאיר את הילד כאן. הוא שימות או שיחיה. אני לא הולכת איתו. אבל ברך אותה. שם לך, הילד הלך. מפליא, מדהים. אז החכם הזה, פעם באה אצל אחיו. יש אומרים שאחיו אמר לו, תשען פה, בנתיבות. אמרו, אני הולך. בדרך, חמד עשר, הייתה תאונה. זהו, הרב סומן שלח מכתב לאבא, זה באדר א' תש"ל, ואמר לו דבר כל כך מכאיב לנו, מכאיב, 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 אדם צדיק, אדם גם. אחיו לא הפסיק לבכות עליו. אז שבא אליו, חריקה מהם, אמר לו, תפסיק לבכות, תפסיק לבכות, תפסיק לבכות, בוא תראה את המקום שלי. אני כאן מאושר, די, די. העולם הזה כולו מלא מרירות. לכן אברהם לא בחר בעשרה לבכותה, כף קטנה. כף אברהם התווכח עם עפרון, פה לומדים צורת מכוח של הערבים. אנחנו לא רגילים בזה. כמה אתה רוצה? קח, קח, קח. אבל נגיד לך, אני אתן לך בחינם. בחינם? לא, אני לא עושה בחינם. טוב, אז תגיד, לא, נתתי לך, קח. נתתי לך, שקרן זה אפרון, שקרן. טוב, תגיד לי. לא, מה בסך הכל? 400 שקל כסף, מה זה? כלום ביני ובין חמי. זהו, רמי, הבנתי, קח. ככה מדברים ערבים. פעם עשה טעות. בגין, בזמנו, הלך, אמר לו, סאדאת בא לכאן, בוא, ותחזרו לחסרתי את האדמה שלי. בגין פתח את התורה, ישראל לא שייכת לנו. מוכן היה להחזרו 94%. 6%, יש כבר בנינו ימית, בנינו זה. אמר לו, בשום פנים ואופן, גרגיר אדמה של מצרים זה קודש קדשים. בשביל השירותים שכמותו, זה קודש קדשים. אני לא מוכן לוותר. נתנו את הכל והחריב את ימית, וזה היה תקדים בשביל השלטון האחרון שהחריב את גוש קטיף. אחרי שנים גילה סאדאת, אמר אני הייתי מוכן ל-50%. צריך להכיר את המנטליות של האנשים האלה. תעמוד את המעלה ממך, 20%, 30%, 31%, תגיד לך תודה רבה. נתן לו 94, תקום, 94, כמו תראה מזל טוב, זה כל 100%. זה הרומי. רבי חנה מחשי אומר.